Okay. וואו. מה זה כל השרטוטים האלו? מה זה? הם לומדים על האנטומיה של האדם? אם כן, לא תודה. לא תודה. מה זה? יש לי הרגשה שזה משהו שאני אשתמש. אז למה אני זרקתי את זה בעצם? אני אמור לעשות עם זה משהו? אוקיי, אני לא חושב ש... לא חושב שיש לי משהו אחר פה, אבל... אוקיי. ומה זה עוזר לי? זה מהיר לי את זה, ומה עם זה? אולי את זה אני צריך להעיר? אוקיי, אז אולי זה מקור של חשמל כלשהו. משום מה... זה רק מגיב לזה. ומה אני רוצה פה? מה עשיתי? אוקיי, נניח. נניח. וואו. אני בטוח לא יכול לקרוא את זה, כי אני לא יודע מה רשום פה. אז למה זה פה? אין לי מושג. הנה המוח שלנו, או שזה המוח שלהם, אני לא יודע מי האנשים האלו או מה הם. מה עם התינוק? הוא עוד חי, אוקיי. It isn't Arabic or Tuareg or Ottoman or anything I recognize. גם אני לא. צריך להיות פה איזה משהו. אני לא יודע לאיזה כיוון אני הולך. מה זה? It feels like it's waking up. אוקיי. משהו שקשור לזה אולי? Another rift. That could be our way out. אוקיי, ואז מה? יש לי פה משהו לגלות? צריך להפעיל את זה איכשהו. אוף! אוקיי. מתחיל לקלוט את זה לאט לאט. וואו, זה מגניב. זה מגניב. שיט. מה זה? עוד פעם סיפורים. There was a white sun at the great gate. It tore the air and the land. A corruption of living flesh crawls from the hole in the world and turns all to ash and rust. The control stones have turned against my kindred, shaping them into floating wraiths of nightmare. The city falls. I am to blame.
My companions took my formula, some to use it to destroy the Vitae at the gate, others to infect the Vitae pipelines and end the suffering. The gate has indeed fallen, but catastrophically, unleashing energies beyond belief. Still, the factories scream. We have failed in the worst of ways. It is my duty to stay at my post, to see if I can find means to end it. I have no choice but to use the Vitae. An ocean holds the Great Empress to life, so a meager portion will suffice for me. If any find this record, know that I was the traitor Keita, alchemist, apprentice to Tamaku. Forgive us our folly. אוקיי, מה שזה היה אמור להיות, אבל זה בנך בן אדם הזה. בוא נפעיל את זה ונראה מה קורה. סורי. אני מקווה שזה לא הרס את המשחק או משהו כזה. סורי, זה נורא חשוב לי, אז אני הייתי צריך לקחת את זה. זה חשוב כל מה שאני לוקח עכשיו? עוד אחד? Okay. It has taken me many, many rises in the gaps between my work for Tamaku, but finally it is done. I have a formula which is in sympathy with the pulse of the orb. I can provoke the symptoms of the red flesh, and with it will come destruction, channeled through the Vitae network. This might be the answer we seek. אוקיי, ומה יש פה? שום דבר? וזה? Tamaku's early experiments with the orbs summoned an entity, a creature, that scarred the world with its passing and wreaked utter destruction. The scar took the form of living, pulsating flesh. I have studied the orb, and I now know why the scars appear. I believe I can make use of the same perturbation to achieve our own ends. Yep. מה אני אמור לעשות עם זה? אין בזה שום דבר. לא שאני יכול לקרוא את זה, אבל אין בזה שום דבר. וזה? נו. לא מועיל. תגידו לי שאני צריך לעשות פה איזה משהו, או שהם כבר עשו את זה בשבילי, רק אני צריך לקחת את הדברים האלו. אוקיי, אני בעד שננסה לחזור למעלה ונראה מה אפשר לגלות. מה זה? לא יודע אם זה חשוב, יש פה מספיק אור. מה יש בהמשך? למה המוזיקה מתחילה להפחיד? אני לא יודע באמת איפה לשים את הדברים האלו. אוקיי.
משהו שאני אמור לעשות עם זה? הנה! יכול להיות שאני צריך לשים את הדברים האלו? כאן, אוקיי. לא? אני צריך לקחת את זה לשם? אבל... אוקיי, נגיד ואני הזזתי את זה לפה. אני צריך להתאים את הפסלים ששם כאילו? כזה, כזה, כזה. איך אני עושה את זה? אוקיי. קודם כל, אחד מהם זה זה. אבל זה רק יכול להיות שהם יהיו בשלושה אלו. מצאתי. זה. לא. כן. זה, נכון? אוקיי. ומה אני אמור לשים פה? לא את זה? זה? מה ההל אני אמור לעשות פה? אוקיי, אוקיי. את הכדור אולי? לא? רגע, בוא נוריד אותו קודם כל. ופה אני צריך לשים את הכדור, אוקיי. אני קולט את זה לאט לאט. לא. אומייגאד, זה נעל אותי פה. אמור לקחת אותם? אוקיי. מה עוד? מה איתי? אולי זה? יאפ! אוקיי, הצלחנו! הטאוור.
וואו, מה זה? That's the town and the doctor. But how can that be? זה של... Oh my god, מה קרה? מה זה היה? מה זה היה? אני חוזר עוד פעם, מה זה היה? זה היה מלחיץ. זה היה מלחיץ. רגע. מה קורה פה? חשבתי זה המסך של הטעינה. איפה אני? מה זה? Oh my god. זה כאילו אני בסוג של איזה... חלום? מי קרא לי? זה התינוק שלה כאילו? אני משער? היי בייבי, אני פה. לא תורי. היי. What are you doing, little one? One and one. Yes, but what is one and one? מה קורה פה? Alice is gone. Don't worry, mama. I'm here. What? מה זה? Oh. אוי, זה התינוק? רק עכשיו קלטתי. טוב, זה רשמית אחד המשחקים המוזרים בזמן האחרון שנתקלתי. סלים, קוויקלי! וואו. אוקיי, ואיפה אנחנו עכשיו? עדיין בחללית או חזרנו למערות באלג'יריה? אוי, הבטן שלה נהייתה גדולה פתאום! וואו! זה כאילו הולך לקרות אותו בקרוב. אין מצב שבסוף אנחנו נלד את הילד או משהו כזה, כן? אני מאוד מקווה שלא. כי זה יהיה פשוט... וואו. Come on. Come on. Come on. Pull yourself together. בקושי יכולה ללכת. איך יכול להמשיך ככה במשחק? I'm so heavy. This feels like 6 months. More. God. אבל היא יכולה לזרוק קדים באופן יפה. רגע. איך היא יכולה להרים את כל זה? שיט. כן, היא צועקת גם. This isn't a dream. No, no, no. This really isn't a dream.
אהה, זה ממש לא חלום. יש לי מצית. יפ. I'm going to light up your life. או, על הקסקס. אני מניח שזה מרמז על זה שאני יכול לשבור את זה. אז בואו נשבור את זה. בסדר? בואו נשבור את זה. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אין לי הרי לאן ללכת, נכון? חוץ מפה אין לי לאן ללכת. אז... כן. עוד... אוי אוי אוי, זה הגפרור האחרון. בואו ננצל אותו עד הסוף. לא, אין לי כל כך מה לנצל, אבל בסדר. את בטוחה שזה רעיון טוב? שאת ברעיון לקפוץ? זה כבר בעיה שלנו ונצטרך להתמודד... או, רגע. חשבתי שצטרך לקפוץ, לא. קפל? קפל, זה לא וואו, כן, אוקיי, הגולגולות האלו, אני לא יודע של מי הם, והעובדה שיש פה, יופי, לפחות אני מוצא פה שמן. Lamp oil medium, large. ניקח את המדיום. או, היי, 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 היי. What the fuck? מה זה אומר אבל שאני יכול להיכנס בדברים האלו? זה לא בדיוק מועיל. זה ממש לא מועיל, הייתי אומר. או. מה זה היה? עוד אחד? קולות שזה מייצר, או מיי גאד. אוי, לא, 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 לא. איזה מעמד? אוף! ממש ברגע האחרון. ועכשיו זה גם לא יוביל אותנו לשום מקום? או, אוקיי. על זה מה שאני מדבר. מה יהיה אם אני... וואו, לא, לא. אני... כאילו כדי להוסיף עוד דרמה אתם עושים לי גם ברקים כדי להרוג אותי? אני מספיק מפחד כל פעם שאני מפעיל את המשחק הזה. או מיי גאד. תיזהרו, יש לי עצם ואני מסוכן. שיט, רגע. אוו! אוו! מה זה? לא הבנתי, זה הדברים האלו? כן, זה איפה שהייתי. אני לא הבנתי, זה הדברים האלו? איך אני אמור... או מיי גאד, רגע. וייט, וייט, וייט.
אוו. אומייגאד, רגע. איך אני אמור להיפטר מזה? כאילו, אוו, מייגאד. בבקשה, לא. פליז נו. אני מניח שאני צריך... אוקיי. למה זה ממשיך לעשות צליל? אני לא אוהב את זה. נדליק פה אש. הרבה דברים. זה לא יעיל. זה מאוד יעיל. יש לנו אויל, ביג או סמול, מידיום, טוב, גם טוב. יש לנו כזה, אפשר להדליק. הכל יהיה בסדר, אוי לא. אני לא אוהב את זה ש... אוו, וואק! פאק מי. מיי גאד, לא לזה רציתי. אוו! תברחי, תברחי, תברחי. קאמן! אין לי מושג לאן אני הולך, אני פשוט זורם עם זה. אוקיי, ועדיין התינוק חי, אני מניח. ו... וואו. למה זה גדל פתאום הדבר הזה האדום? זה לא הגיע מהכוכב הזה שראינו קודם, שעשינו את החידה, לא הגיע משם, אני חושב שזה הגיע משם. עכשיו אני לא בטוח, אל תתפסו אותי במילה, לא מבין מה אני אומר. אבל התינוק חי. כן, ברור, אחרי הכל. עוד חידה בדרכנו. אני אפילו לא יודע איך להתחיל אותה כמו כל חידה, אבל נראה. אי אפשר לסובב את זה. יש פה חדר, בוא קודם כל נבקר בחדרים. אי אפשר? דמת! זה נעול. איך אני משחרר את זה? לא התחלתי פה, נכון? הגעתי מהצד השני או שאני מדמיין? או וואו. או וואו. לא, לא הייתי פה. ‫1839. אני שכחתי איזה שנה אנחנו. כזה מקום מתחת למדמה, וואו, יפה.
יש פה משהו? Khaled will take the Daniel's duty you are commanding. אוקיי, כרגע אני לא רואה שום דבר שיכול להועיל לי, בין אם זה אפילו גפרורים, שזה לדעתי, סורי, זה דבר בסיסי. יש פה עוד אוהל. אולי פה יש משהו לפחות שהיא לא יצא פרייר מכל הנושא הזה? לא. יפ! יש, לא. לפחות יש לי גפרורים. ומה זה? This is Richards. He was here. אוקיי. I don't care. Following her is insane. I won't. Richard, come back. Richard. Richard, come back. He left us. Richard and Alex. I don't remember why. Yep. אני צריך כזה דבר. איפה אני מביא אותו? אוקיי. אז כאילו כל החידה בסוף תביא לי את הדבר הזה כדי שאני אכנס לפה. אם כן, וואו. וואוי. אוקיי. לא הגעתי מפה משהו, נכון? וואו, טוב, אין לי הרבה... מה? איך נגמר לי כבר הקד? מה, היה לי אפס שם? מה זה? אס... אין לי כלום. כלום, אני אומר לכם, כלום. אוו, מה קרה? בייבי? We need to get out of here soon. But that's all they get. Wow. טוב, איך מתקדמים לפה? נדליק. אין לי אור, ככה שאנחנו די בבעיה. נדליק את שתיהם, כי אני מפחד רצח. איפה אנחנו עכשיו? מה קרה? על מה הם בוכים? תגידו משהו. נו. אותו מקום, נכון? וואו, פה כבישים. וואו, אין לי מילים חוץ מ... וואו, מה זה? זה רדיו? יסמין?
No, I'm here, I'm here. I'm trapped, I'm in a tomb. You need to take care. I told you. Doctor? שומעים אותי בכלל? Damn. Well, I suppose at least they can't be far. Although they might as well be on the moon. Unless we can get out of here. טוב, אין לי פה כלום. איך אני פותר את החידה הזאת? אין לי מושג. אבל המקום יפה. Very nice. אוקיי. אופסה, נפלתי. לפחות אני יכול לעלות, אין בעיה. אוקיי, אז רק שניים אני יכול לתקן? אמור לצאת איזה סמל כלשהו? בוא נראה אם זה מתחבר. השמאלי לא כל כך. אבל האמצעי... אולי? לא בדיוק. כלומר... איך אני צריך שזה יעבוד עם זה? זו השאלה. זה הולך כאן. עכשיו אני צריך משהו שיהיה כאן. אבל איפה? טוב, אני חושב שזה בסדר, אני לא יודע מה לגבי זה. זה? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אני לא יודע. ואת השמאלי אין מה לעשות? יש לו. אי אפשר אבל. מה קרה, תינוקי? מה יש? היא מדברת אליו, אבל כשאנחנו צריכים עזרה היא לא מדברת. זה אולי? אני לא יודע עד שאני לא עומד פה. אוקיי. זה נראה טוב יותר, מה אני עושה? מה אני אמור לעשות?
רגע, גם את זה. Oh my god, זה נוראי. אוי, אני צריך להתאים את זה לזה כאילו. Oh my god, רגע, רגע, בואו נראה. יש לי פה שניים אותו דבר ואחד כזה. אוקיי, אז רגע, ואם אני לוקח את שניהם, מזיז, לא, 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 לא. רגע, הנה, הנה זה. לא, זה ממש אנטיקה להשתמש בזה. זה ממש, אני מסתכל על זה, אני יודע איפה זה. זהו? אוו. אוו. Well, I guess that worked. Let's hope that's fixed the portal. רגע, ועכשיו אני צריך לחזור? מה יש, תינוק? מה קרה? מה זה המוזיקה הזאת פתאום? סלים ואני, we never talked about it. His mother was Amara. So you shall be Amari. That works for a boy or a girl. Amari. Hello, little Amari. אמרי, שם מיוחד, אמרי. במיוחד לאור העובדה שאימא שלו גילתה דברים שאף אחד בעולם לא גילה וראתה דברים שאף אחד לא ראה. אז אם נשרוד את זה, אז good for you. Good for you, אמרי. Not far now, we'll soon be home. אוקיי, אנחנו נסיים את הפרק הזה, מקווה שנהנתם, תעקבו אחרי הפרק הבא שיגיע ממש בקרוב, יאללה ביי.